שבוע שעבר, ארצות הברית, בליוויין של צרפת ובריטניה, תקפה אווירית והשמידה 3 מוקדי מחקר ואחסון לנשקים כימיים בסוריה. למה בעצם ומה זה אומר? אז בואו נעשה קצת סדר. ב-2012 אובמה הכריז ששימוש משטר אסד בנשק כימי כנגד אזרחים הינו קו אדום עבור ארצות הברית, המחייב תגובה. אולם כשנה מאחר מכן, כאשר התגלה כי אסד אכן השתמש בנשק כימי כנגד אזרחים, אובמה החליט שלא לתקוף את המשטר בטענה שאין לו את ההצדקה החוקתית לכך. מה הכוונה? החוקה האמריקאית מחלקת את נושא אישור הפעלת כוח צבאי לשניים. הסעיף הראשון של החוקה, פורט את סמכויות הקונגרס, גורס שלקונגרס ולקונגרס בלבד ניתנה הסמכות לתת אישור חוקי להפעלת כוח צבאי, AUMF או Authorization of Use of Military Force. הסעיף השני של החוקה, העוסק בסמכויות הרשות המבצעת, נותן לנשיא את הסמכות לפקד על פעולתם של כלל החילות בתור ה-Commander in Chief. כך, החוקה למעשה מבקשת מצד אחד לאפשר לנשיא לבצע פעולות נקודתיות, ללא צורך במעבר במערכת הבירוקרטית של הקונגרס, אך מצד שני מגבילה את חופש הפעולה של הנשיא על ידי מתן איזונים ובלמים מהקונגרס. אך מה נופל תחת סמכותו של הנשיא כמפקד על הכוחות האמריקאים, ומה נחשב להצהרת מלחמה? דיון סוער בשאלה הזו מתנהל למעשה כבר מאות שנים. ונחזור לזמננו. כאשר נשיא טראמפ נכנס לתפקיד, נראה שמדיניות ההבלגה בנושא נשק כימי השתנתה. לפני כשנה, באפריל 2017, לאחר שעלו דיווחים שאסד השתמש בנשק כימי כנגד אזרחיו, טראמפ תקף נקודתית ללא לשאול את הקונגרס. שבוע שעבר ראינו תגובה דומה של הממשל לשימוש של אסד בנשק כימי, הפעם בשיתוף פעולה עם צרפת ובריטניה. נראה שהטענה החוקתית של הממשל, לפיה הנשיא פעל נקודתית למען אינטרס ביטחון לאומי חיוני אמריקאי, מתקבלת בוושינגטון, ולכן אינו זקוק לאישור מהקונגרס או AUMF. אך השאלה האמיתית היא איך תיראה המעורבות האמריקאית במלחמה בסוריה בהמשך. נראה שלמעורבות האמריקאית היום 2 מרכיבים עיקריים. המלחמה כנגד דאעש ואכיפת הקו האדום בנושא נשק כימי. אף כי ישראל כמובן מסכימה עם 2 מרכיבים אלה, השאלה הבוערת אצלנו היא מה לגבי התבססות איראנית בסוריה? נראה שוושינגטון תופסת את מניעת ההתבססות האיראנית בסוריה כמסבכת את ארצות הברית במלחמה ובסכנה לעימות ישיר עם רוסיה, התומכת במשטר אסד יחד עם האיראנים, ולכן לא תסכים לפעול בנושא ללא AUMF מהקונגרס. ולכן נוצר מצב בו למרות שטראמפ מתנגד באופן עקרוני להתבססות האיראנית בסוריה, כפי שטען בנאומו באוקטובר, החוקה האמריקאית מונעת ממנו חופש פעולה ללא אישור מן הקונגרס. האם הממשל יחליט על מדיניות תקיפה וינסה לקבל אישור מהקונגרס? האם ימשיך במדיניות דרך האמצע שנקט בה עד כה, של השארת 2,000 חיילים מזרחית לפרת, על מנת למנוע רצף טריטוריאלי שיעי מטהרן ועד לים התיכון, נוסף על משא ומתן עם הרוסים לבניית אזורי חיץ נרחבים בדרום סוריה, ה-de-escalation zones, אך ללא מחויבות אמיתית לשינוי המצב? או האם הממשל ינקוט במדיניות בדלנית, כפי שרמז הנשיא, כאשר הכריז שהוא רוצה להוציא מסוריה את החיילים האמריקאים כמה שיותר מהר, וישאיר אותנו לבד במערכה כנגד איראן? רק הזמן יאמר. בנימה אופטימית זו, זה הכל חברים, נתראה בפרקים הבאים של עבודים בוושינגטון, ושיהיה יום הולדת 70 שמח ישראל.